היי, אם אתה רוצה לדעת איך חילצתי את הבת שלי ואת עצמי מלהישאר תקועים מחוץ לבית כל הלילה, וזה לקח לי פחות מחמש דקות, ואיך חסכתי בזה 700 שקלים, ואיך אתה תוכל להרוויח את אותם 700 שקלים בכל יום, בפחות משעה עבודה, אז אני מזמין אותך ללחוץ עכשיו על הקישור כאן, מתחת הסרטון הזה, ולצפות בסרטון המלא. בסך הכל, חמש דקות. אז תלחץ על הקישור, וניפגש מיד בסרטון הבא. להתראות.